נציבי יום, אושר בן אניש יזכה לבריאות שלמה ואיתנה, יעלה מעלה מעלה בעבודת השם, יזכה לכל מיני דמתיו עם משפחתו, אמן ואמן. אמן. רפאל חי בן מזל טוב, השם ישלח לו רפואה שלמה, בריאות איתנה, אריכות ימים, ויראה נחת רוח מכל יוצא חלציו, אמן. אמן. מזל בת רבקה, תזכה לבריאות איתנה, אריכות ימים, ותראה נחת מכל יוצא חלציה, אמן ואמן. אמן. פרשת משפטים חלק ב', בעבדו לעולם. מה הקשר בין התואר עבד עברי למילה עבירה? מדוע נאמר ועבדו לעולם? הרי העבד לא עובד לעולמי עד, אלא עד היובל. כיצד ייתכן שלצדיק יש יצר הרע גדול יותר מאשר לרשע שפורק עול? הצדיק עמל כל הזמן לחבות את אש התאווה, הרשע כל הזמן מלבה אותה. אם כך, היה צריך להיות להפך, שיצרו של הרשע יהיה גדול הרבה יותר משל הצדיק. ועוד דבר, מהי שחיטת יצר הרע שתהיה לעתיד לבוא? קידושין י' ד', שני סוגי עבד עברי. אחד זה מחרו בדין. מדובר ביהודי שגנב ואין לו לשלם להחזיר את הגניבה. בית דין מוכרים אותו שיעבוד 6 שנים ויפרע את החוב. עליו נאמר כי תקנה עבד עברי. זאת אומרת, יכול לבוא מישהו ולקנות אותו ומשלם את החוב שלו והוא יעבוד אצלו. יש עוד עבד שמוכר את עצמו. עבד שמוכר את עצמו בגלל עניותו. בכסף שהוא מקבל מפרנס את בני ביתו. עליו נאמר כי ימוך אחיך עמך ונמכר לך. לא תעבוד בו עבודת עבד. שאלה, למה עבד שמוכרים אותו בית דין נקרא עבד עברי? והמוכר עצמו לעבד נקרא אחיך. שניהם עבדים, מה בין זה לבין זה? מבאר הכלי יקר, המוכר עצמו לעבד לא חטא, אלא בגלל עניות מחר עצמו. אז למה לכנותו בכינוי גנאי? לכן הוא נשאר אחיך. עבד שמכרו אותו בדין בגלל שהוא גנב, הוא פשע, ירד ממדרגתו ונקרא עברי מלשון עבירה. זה אומר הכלי יקר. אף על פי כן, למרות שהוא חטא, הוא לא יוצא מכלל ישראל. שהרי בפרשת ראה, איך נקרא גנב שמכרו אותו בדין? כי מכר לך אחיך העברי. אף על פי שהוא עבר עבירה, עדיין הוא אחיך. מדוע עבד עובד רק 6 שנים? מי שיודע, 600 שקלים. על כל שנה, 100 שקל. למה עבד עובד רק 6 שנים? הרווחתי 600 שקלים. מבאר הכלי יקר, משום שאותו עבד גנב
שלוש סוגי גנבות. אחד הוא גזל ממון חברו, גנב. שתיים הוא גנב גם את דעת חברו, כי הוא לא יודע שהוא גנב, הוא לא יודע מה עשו לו. והשלישי, עוד גניבה, גונב דעת קונו. כל אלה כלולים בגניבה שהוא גנב ממון. ממון, גניבה דעת חברו ודעת קונו. כי הקדוש ברוך הוא ציווה לא לגנוב. על כל אחד מן הגניבות הוא נענש שנה של עבדות. סך הכל שלוש שנים. וכיוון שגנב משלם כפל, יוצא שש שנים. ובשנה השביעית יוצא לחופשי. למה? כל השביעיות נבחרו למנוחה. שבת, יום שביעי מנוחה. שמיטה, שנה שביעית, שנת שבתון, מנוחה. יובל, השמיטה השביעית, הקרקעות חוזרות לבעלים, והעבדים יוצאים לחירות, מנוחה. לכן בדין, שגם עבד עברי יצא לחופשי בשנה השביעית. זה מבאר הכלי יקר. אחרי שש שנים, התורה פותחת לו פתח, דלת. צא, צא מעבדות לחירות עולם. אבל הוא בוחר להישאר עבד. והוא אומר, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא יצא לחופשי. רוצעים לו את האוזן בדלת. למה דווקא בדלת? אתמול למדנו סיבה אחת. עכשיו נלמד סיבה נוספת. שלמה המלך, עליו השלום, אומר, כדלת אשר תסוב על צירה, כך העצל מתהפך על משכבו, מצד ימין לצד שמאל. ככה הדלת הולכת ימינה ושמאלה, ככה העצל שוכב במיטה, מתהפך מצד לצד. לא קם. העבד הזה מתעצל לשקם את עצמו ולעלות על דרך הישר. למה אני צריך להיות עצמאי? עזוב אותי, פה טוב לי. האדון שלי, עבד שלי, הוא דואג לי, הוא הכל, אני לא צריך לעשות שום דבר. ואכן הוא לא רוצה לצאת לחירות, אלא להישאר עבד. אז בדין שהיא רצה דווקא בדלת, כי הוא כמו הדלת, עצל, כדלת. חכמים במסכת קידושין, כף א' אומרים, ועבדו לעולם. העבד נרצע, עבד שנרצע, עד מתי הוא עובד? עד היובל. היובל נקרא עולם. למה אומרים עד העולם? למה לא אומרים יובל? תגיד יובל. למה צריך להגיד לי שעולם זה יובל? תגיד ישר יובל. מה אכפת לי מה המילה עולם? למה צריך להגיד עולם? דעת זקנים והרשב"ם מבארים, העולם, הכוונה לעולמו של לוי. לוי עובד בבית המקדש עד גיל 50. יובל זה 50 שנה. מצינו אצל שמואל הנביא, שנולד בנס ופלא לאלקנה וחנה אחרי 19 וחצי שנה. ואמו חנה נדרה שתיתן את הבן שלה לבית השם בשילו עד עולם. אחרי שהוא נולד, העניקה אותו שנתיים, ואז הביאה אותו לבית השם בשילו אל עלי, ושם הוא חי עוד 50 שנה עד גיל 52. אז רואים ש50 שנה נקראים עולם. נוסיף נופך,
למה נאמר ועבדו לעולם? אף על פי שהוא עובד רק עד היובל. המשגיח הרב יונתן דומב בספר להעיר להורות ולהשכיל שואל שאלה, מה יגרום לאדם בר דעת שמציעים לו לצאת לחירות להישאר בבית אדונו? אם נתבונן נראה העבד בעצם גנב ולא היה בידו לשלם. אדם טוב הסכים לקנות אותו ולהכניס גנב לבית. איזה תנאים מעולים יש לו בבית האדון? כתוב יצאה אשתו עמו. בקידוש עם כף בית אמרו חכמים, מהפסוק הזה לומדים שהאדון חייב לפרנס את אשתו וילדיו של העבד עד תום עבודתו. לא תעבוד בו עבודת עבד. אסור לאדון לעביד את העבד בעבודה בזויה. לומר לו, תנעיל לי מן עליי, או תוליך את כלי לבית המרחץ. אתם עונים אומרים בית המרחץ. לא תרדה בו בפרך. אסור לאדון לבקש מהעבד לעשות שום מלאכה שהוא לא זקוק לה. לא יאמר לו, תשמע, תכין לי מאכל או משקה כשהוא לא רעב וצמא. עוד, כי טוב לא עמך. על האדון לתת לעבד אוכל ושתייה, כסות, מגורים, ברמה שהוא דואג לעצמו. עמך במאכל, עמך במשקה, כי טוב לא עמך. אם האדון מתענג בבשר ויין, יושן על מיטה אורתופדית הולנדית, לובש בגדים מהודרים, עליו לדאוג לעבד לכל זה. אם יש לו רק מיטה אחת, עליו לתת אותה לעבד, לא לעצמו. עד שאמרו חכמים, כל הקונה עבד עברי כקונה אדון לעצמו. זה לא מספיק. הענק תעניק לו. כשהעבד מסיים את עבדותו ויוצא לחירות, האדון גם צריך לתת לו מענק כספי גדול. אחרי שרואים תנאים מעולים כאלה שזוכה להם העבד, מובן שכל אחד ירצה להישאר עבד. מי רוצה לצאת לחירות? אבל הקדוש ברוך הוא איננו מרוצה מעבד שבחר להמשיך להיות עבד. לכן רוצעים את אוזנו. אוזן זו ששמעה בהר סיני, כי לי בני ישראל עבדים, והלך וקנה אדון לעצמו, ירצע. אז נשאלת השאלה, מפני מה נותנים לעבד מתנה ומאפשרים לו לעבוד עד היובל? הרי בזה הוא עובר על רצון השם יתברך. היה צריך לאסור עליו ודי. למה נותנים לו אפשרות כזו? נקדים חקירה. למי יש יצר הרע יותר גדול? יהודי שומר תורה ומצוות, או שמאלני פורק עול? את התשובה מצינו במסכת סוכה נ"ב. בן תורה שומר מצוות, יש לו יצר הרע גדול בהרבה מהשמאלני. איך נקבל טענה כזאת? ההיגיון הבריא אומר ההפך. הצדיק מחבא כל הזמן את אש התאווה.
הרשע הפוך מלבה אותה ללא הפסקה. איך יכול להיות שהצדיק בסופו של דבר יצרו גדול ממנו? בספר שב שמעת מבאר את העניין באופן מופלא. בן תורה כשנלחם ביצר הרע הוא קולה את יצר הרע בבית אסורים. הכל אצלו אסור. אסור לאכול מאכלים כאלה, אסור לשתות משקאות כאלה, אסור לשמוע זמרים, אסור לשמוע דיבורים אסורים, אסור לראות מראות אסורות. היצר הרע קלו בליבו, וזה כמו הר געש שמאיים להתפרץ בכל רגע ורגע. אתה כל הזמן אוסר אותו במאסר, אבל עובר עבירות, גונב, משקר, מתהולל, יצרו שקט ורגוע. כי אם הוא לא יחטא עכשיו, אז הוא יתבוסס בחטא ברגע הבא. זה לא, זה... הרי הוא מלבה אותו, הוא לא צריך לרדוף אחריו, הוא לא צריך לשכנע אותו, הוא משוכנע לבד. דבר נוסף, שומר מצוות אין לו פת בסלו, כי הוא לא יכול להגיד לעצמו, אם לא אעשה זאת עכשיו, אעשה זאת אחר כך, כי כל דלתות העבירה נעולות בפניו. לכן יצרו מתגבר עליו כל הזמן לפרוץ את המאסר. אמנם הצדיק הזה מחבא כל הזמן את אש התאווה, אבל בו זמנית הוא גם קולה אותה, והיא בוערת, בוערת, בוערת. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין בספרו צדקת הצדיק, מי שיש לו תשוקה עזה לעבור עבירה, אל יחשוב שנשמתו פגומה ואין לו תקנה, אלא אדרבה, יש לו כלי קיבול לעבודת השם בדרגה הגבוהה ביותר. שמעתם? מי שיש לו תשוקה, הוא לא עובר, אבל יש לו תשוקה לעבור עבירה, זה לא אומר שהנפש, הנשמה פגומה ואין לו תקנה. זה מראה שיש לו כלי קיבול לעבודת השם בדרגה גבוהה ביותר. עכשיו מאירים דברי חכמים זכרונם ברכה בסוכה. בשעה שישחט הקדוש ברוך הוא את היצר הרע לעתיד לבוא, צדיקים בוכים ורשעים בוכים. הצדיקים בוכים כי רואים את היצר הרע הר גדול, וזה יגרום להם לבכות. בשעה שיעלו בזיכרונם את הצער העצום שהיה להם כשהם נלחמו איתו, מלחמות על מלחמות על מלחמות, והרשעים יבכו כי יצר הרע יראה בעיניהם כחוט השערה, דבר שיגרום להם לבכות. איך הם לא ניצחו דבר קטן כזה? והיחס הוא הר מול שערה. אז מה באמת יצר הרע? חוט השערה או הר? מבאר המהרש"א, בתחילת דרכו של יצר הרע הוא בא אל האדם ממש כחוט השערה, מפתה בפיתויים קטנטנים, וכך הוא נשאר אצל הרשעים מתחילה ועד סוף, כי הם לא מתגברים עליו כל ימי חייהם. בכל פיתוי שהוא מביא הם מתפתים, אבל צדיק מתגבר על יצרו, והיצר גדל בהתמדה מניסיון לניסיון. כי אם הוא לא הצליח בפיתוי כזה, הוא צריך להגביר את הפיתויים.
הוא לא הצליח. הוא מגביר עוד פעם את הפיתויים. מה הוא יבוא? עם מה שהוא עבר בקלות? הוא צריך להביא לו פיתויים יותר גדולים, וככה הוא גודל ומתגבר. ומתגבר ומתגבר. וממציא לו ניסיונות קשים מן הקודמים. כל פעם שמתגבר הצדיק על יצרו, היצר גדל עד שנהיה הר גבוה. החידה בספרו פתח עיניים רומז לדבר מן הפסוק, צדקתך כהר ראל. אצל הצדיקים יצר הרע הוא הר גדול. צדקתך, אתה צדיק. בצדקות שלך, בצדיקות שלך, אתה עושה הרים גדולים מיצר הרע. ועל השינויים הללו, שביצר הרע, אמרו חכמים, כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. כשאדם הולך ברחוב ומתגבר על יצרו, שלא יתלה בעצמו. השם עזר לו, אם לא היה עוזר לו, היה נופל. לעתיד לבוא, ישחט הקדוש ברוך הוא את יצר הרע. מה תהיה השחיטה? מה זה להוציא את הצד הרע שביצר הרע? מה זה, מה אתה אומר? אתה אומר הוא יוציא, מה זה יוציא? הערוך לנר מבאר שחיטה זה הפרדה בין שני דברים. איך שוחטים את היצר הרע? השם שלו סמך מהם א' למד. את החלק הראשון הסמך מהם יבטלו. והחלק השני, אל יצטרף לכוחות הקדושה. בזה עומק חכמים זיכרונם ברכה. גדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה. כי מי שמצווה ועושה את מה שהוא מצווה, הוא נלחם נגד יצרו הרע תמיד. כי הוא מצווה והוא רוצה לעשות והוא עושה, אז הוא ניצח את יצרו. ואז יצרו גדל כל הזמן יותר ויותר. אבל זה שאינו מצווה, והוא עושה, אפילו שהוא לא מצווה. יצרו קטן הרבה יותר. מי שמצווה ועושה צריך לכבות את הר הגעש המתפרץ כל הזמן. כי כשיש מצווה, התפקיד של יצר הרע להניע אותך, להפריע לך. אז יש לך מתנגד כשאתה מצווה. אבל כשאתה לא מצווה, מה אכפת לו יצר הרע שאתה עושה? תעשה מה שאתה רוצה. זה לא מצווה. אתה לא מצווה. אז הוא לא מפריע. אבל מי שמצווה ועושה מקבל שכר בכפלי כפליים בגלל הצער המתלווה לכל מצווה. ולפורק עול, תמיד יש לו פת בסלו. מה שהוא רוצה, כל תאווה שהוא רוצה, זה נמצא אצלו כמו בסל, כמו לחם שהוא קנה במכולת והולך איתו בסל. הוא תמיד רגוע ושלם. למה? הוא הסביע את יצרו והסביע את רעבונו, הוא לא רעב ולא כלום. והמושג הזה פת בסלו הוא יסוד אדיר בנפש שלנו. כמו שיש פת בסלו אצל החוטה, שהוא יודע כל רגע ורגע הוא יכול לחטוא, הפת היא בסל, מתי שאתה רוצה לאכול, אתה יכול לאכול. מתי שהוא רוצה לעשות עבירות, הוא עושה עבירות. בדברי רבותינו במסכת יומא ס"ז כתוב,
בשעה שהיו משלחים את השעיר לעזאזל, היה שליח נוטל את השעיר כברת דרך להר גבוה שקוראים לו עזאזל, במרחק 10 מילין מבית המקדש, 10 קילומטר. והיו עושים 10 סוכות בדרך, כל מיל ומיל. ושם הניחו לשליח הזה מזון ומים, שלא יתקוף אותו רעב, בולמוס של רעב. בטח, זה יום הכיפורים. ואף על פי כן העידו חכמים, מעולם לא נצרך המשלח לאוכל ולשתייה. למה? כי אינו דומה מי שיש לו פת בסלו למי שאין לו פת בסלו. כשאדם האוכל מונח לפניו, התאווה פוחתת. ואז היא כמו חוט השערה. לא קשה להתגבר. אבל כשזה נעדר, ואתה הולך עוד קילומטר ועוד קילומטר ועוד קילומטר, איי, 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 אתה מרגיש צמא, אתה מרגיש רעב, אתה... את הסוד הזה ידע שלמה המלך החכם מכל אדם. הוא השתמש בסוד הזה נגד שמעי בן גרה. חכמים זיכרונם לברכה במדרש, מדרש אסתר בתרגום השני, שמעי בן גרה היה ראש הסנהדרין. בשעה שדוד מלכנו ברח מפני אבשלום בנו, פגש אותו שמעי וקילל אותו כללה נמרצת לעיני כל העם. ירקות שמעונים מלכים א' רמז עין רש, אומר מה זה כללה נמרצת? זה ראשי תיבות. הוא אמר עליו ככה לפני כולם, נואף הוא, מואבי הוא, רוצח הוא, צורר הוא, תועבה הוא. באותה שעה הושפל דוד עד עפר. בזוהר הקדוש משפטים כז מבואר שהצער הזה היה גדול ביותר לדוד מכל ייסורי חייו. וזה מפליא, בנו רודף אחריו להורגו בקללת שמעי קשה ומכאיבה יותר מהכל. על כל דבר הוא יכול לענות לו, אבל כל העם שומע את זה. בילקוט שמעוני אסתר תתרנג, ובמדרש בתרגום שני מבואר, אבישי בן צרויה ביקש להרוג את שמעי בן גרה, אבל דוד המלך סרב. מדוע? שלא יגידו שהוא עושה לכבודו. השם אמר לו כלל. שמה? קיבל את זה באמונה. אם הוא קיבל באמונה, אז למה הוא כל כך הרגיש שזה מצער אותו? ראה דוד המלך בנבואה שיצא ממנו מרדכי היהודי הצדיק. לכן שימו לב מה הוא אמר. היום לא יומת איש מישראל. מה זה אומר? איש יהודי היה בשושן הבירה. היום לא יומת איש. אם אני ארוג אותו את שמעי בגלל מורד במלכות, לא יהיה לנו את איש. אז לכן היום לא יומת איש מישראל. לרמוז על איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי, זה שמעי בן גרה.
ולכן המתין דוד המלך עד שיוולדו כל הילדים של שמעי. ורק אז, כשהגיע זמנו של דוד המלך להיפטר מן העולם, ציווה את שלמה המלך להשלים את המלאכה ולהרוג את שמעי לעת זקנותו. למה? מה זה נקמה? מה זה? אז מה זה? שלא יבוא לעולם הבא עם הפשע הזה. דוד מלכנו רחם עליו. מי שמורד במלכות ולא מענישים אותו בעולם הזה, אין לו חלק לעולם הבא. אז הוא היה מפסיד את העולם הבא. הוא חמל עליו שלא יפסיד. אז מה עשה שלמה המלך החכם מכל אדם? אמר לו דוד מלכנו, ועשית לו כחוכמתך. אני סומך עליך, איך אתה תגרום לו למות. מה אמר לו? שלמה, דע לך, אם תצא מירושלים, מות תמות. ירושלים מספיק גדולה. יש מקום ללכת יותר מארבע עמות. לא חייבים לצאת מירושלים. אבל שמעי לא התאפק ויצא. אחרי 3 שנים, הוא יצא. ואז שהרג אותו שלמה המלך, כי הוא עבר על דברי המלך, מדין מורד במלכות. עוד פעם הוא מרד במלכות. מניין ידע שלמה ששמעי עבור על דבריו? אלא הדבר ברור, אם אסור לצאת, היצר בוער מבפנים. אפילו עיר מהוללה כמו ירושלים, זה הופך להיות בצוהר. כי כשאומרים לך לא, היצר בוער. ופה רואים כמה חוכמה יש בכל מילה ומילה בתורה. לכן השם יתברך לא רוצה שהעבד ימשיך להתבוסס בעבדותו. אז איך נשכנע אותו לצאת לחירות? לכן הקדוש ברוך הוא מצווה את העבד בפרשה ועבדו לעולם. לא נאמר עד היובל, אלא ועבדו לעולם. תדע לך, אם אתה לא יוצא, אתה תהיה עבד לעולם. ששומע העבד שזה לעולם, או אסור לצאת מפה לעולם, אז בית האדון הופך להיות בצוהר. ודאי שהוא לא ירצה לרצה. כי אם אמרו לו לעולם, זה כמו שאמרו לשמעי בן גרא, אתה לא יוצא. לכן התורה משמיעה לו זה לעולם, אפילו שזה רק עד היום אין. כי השמיעה הזאת לעולם, בוא הנה, תן לי לחשוב רגע, לא. איי, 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 איי. אבל אתם רואים, יש אנשים שמעדיפים להיות עבדים לבשר ודם. לא יומן כי סופר. הולכים ללשכת עבודה, להיות עבדים. וצוחקים על הערבים, שוק עבדים. קוראים להם, לערבים שעומדים בפינות של הרחובות, שוק עבדים. ומה אתה? עבד עם משכורת, אה? איי, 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 איי. כי לי בני ישראל עבדים עבדיהם. אנו, עבדו דקודש ובריחו. אנו, עבדו דקודש ובריחו. אנו, עבדו דקודש ובריחו. I know,
אנו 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 לא בובו עבדו לעבדו אנו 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 בובו לא בובו עבדו לעבדו. במה אני שמח אתם יודעים? ישמחו במלכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי שבת וקורא עונג שבת. מקדש שמים שבת. מקדש שמים שבת. ישמחו במלכותך עם מקדש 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 שמי שבת. עם מקדש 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 שמי שבת. יום טוב, בריאות, בהצלחה, בעבודת השם בפרט. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים, רבי